שלום לכם וערב טוב, פרשת הריגול של המשטרה הופכת היום לרעידת אדמה של ממש. גורמים במשטרה ריגלו באופן בלתי חוקי, בכלים הכי אגרסיביים שיש בעולם. בוקר השבעה בפברואר היה מדכא. מי שקרא את עיתון כלכליסט באותו בוקר, למד שישראל היא סוג של מדינת שטאזי, מדינה שבה המשטרה מפעילה תוכנות ריגול ללא צו שופט, במסגרת מסעות דייג גם כלפי אזרחים תמימים, מנהיגי מחאה, ואפילו מנכלי משרדים ממשלתיים שלא נחשדו בדבר. בפרסומים המבעיתים הללו בלט שמו של איש אחד. משלל הפרסומים שהיו לך, זה מה? זה הפוגעני ביותר, אפשר להגיד? אני חושב שהוא הפוגעני ביותר מפני שהוא כוון בצורה הכי ישרה לתואר המידות שלי. ובצורה כמובן כל כך שקרית וכל כך נבזית שהוא כמובן הכי פוגעני. מי שבשנת 2015 הוצנח משירות הביטחון הכללי אל פיקוד המשטרה. רב ניצב רוני אלשיך. כדי להבין את הסיפור הזה, נחזור שוב לתחילת הכהונה של רוני אלשיך. אני מצפה, רוני, שתפעיל את הטכנולוגיות הללו גם לצורך עבודת השיטור, גם לצורך ההגנה היומיומית של האזרח ואכיפת החוק. כשאתה מגיע למשטרה ב-2015, מה יכולות, נקרא לזה, הסיגינט של המשטרה, פחות או יותר, במה שאתה יכול לומר? משטרת ישראל עשתה התקדמות טכנולוגית משמעותית בתחומים האלה, הרבה לפני שאני הגעתי, כולל לאזור של האזנת סתר בשיטות של תקיפת מחשבים. רוגלת הסייפן נקנתה מחברת NSO לפני שאתה הגעת. אכן כך. היא כבר הוכנסה לפעילות מבצעית? הוכנסה לפעילות מבצעית. מבחינתי אני הגעתי כבר פועלים עם הכלים האלה. על אף שהתוכנות הוכנסו לשימוש כמה שנים לפני כניסתו של אלשיך למשטרה, למרות זאת, בתחקיר כלכליסט ובתגובות לתחקיר, האש הופנתה בעיקר אליו. מה ההסבר שלך? אני משאיר את ההסברים לפרשנים. לא, עכשיו אנחנו פה, אנחנו רוצים את ההזדמנות. זה ההזדמנות. למה כל הזמן זה חוזר אליך? הרי אתה אומר, אני לא זה שהבאתי בכלל את התוכנענים. זאת שאלה מאוד מעניינת, שגם כלכליסט אתה צריך לשאול את עצמו. זה ברור לחלוטין שאם אני מופיע שם במרכז הכתבה, כאשר היא עוסקת בעיקר ברכישה של התוכנה, שלא אני עשיתי, ואחר כך בפיקוח על מפגיני בלפור, שכמובן זה לא היה בקדנציה שלי, אז אני הבנתי כבר שזה נוסע לכיוון אחר. לא צריך הרבה דמיון כדי להבין לאיזה כיוון אלשיך מתייחס. יש פה חקירות פוליטיות, חקירות שהיו מזוהמות מהרגע הראשון. תפירת תיקים כשהמטרה היא להפיל ראש ממשלה מכהן. מכל מקום, ההסבר שניתן בפרסומים הוא שאלשיך הגיע למשטרה עם הרגלים מארגון אחר, הביא שיטות מהשבק, ארגון שעובד נגד האויב, אל המשטרה, שחוקרת את אזרחי המדינה. אתה תזה מאוד מעניינת. הנה יש מישהו שבא מהשבק, והפך את המשטרה לשבק. בסוף כל עולם הראיות הוא ממשק מאוד הדוק בין משטרת ישראל לשירות, ומי שעושה את העבודה הזו משטרת ישראל, על פי הכללים ודיני הראיות. זה לא דבר שלא הכרתי אותו. אבל זה היה מאוד סקסי, הייתי אומר. לא, אבל אולי העברת איזשהו מסר לחוקרים. אני נותן לכם גב, כדי שיהיה מכלול, כדי שהכל יהיה ביחד, אם צריך חומר מודיעיני, תדעו שאני נותן לכם גב, ואז אולי יהיו חוקרים או עשבים שוטים שהבינו את זה לא נכון? זו איננה קייטנה. המשטרה עובדת בצורה מסודרת, ובסופו של דבר אין דבר כזה, בוא נעשה איזה מהלך ולא נבחן אותו משפטים. בשונה מהפרסומים הקודמים על שימוש בתוכנות הריגול במשטרה, הפעם כלכליסט פרסם פנים ושמות של אלה שלכאורה הודבקו אליהם תוכנות הריגול. מה עבר לך בראש כשראית את זה? בשלב הזה נרגעתי לחלוטין. נרגעת? לחלוטין. למה? משתי סיבות. האחת, מפני שכל עוד מדברים על איזה אירוע שאולי מישהו חרג, אולי מישהו חטא, לפני שהיית, אחרי שהיית, בזמן שהיית, לא עלה בבקרה. אירוע חריג, תקלה תמיד יכולה להיות. ואם מישהו עשה תקלה באזדון, בוודאי הוא ישלם גם את המחיר. ברגע שיש פרסום שאומר, פישינג, לא הולכים לשופט, מנכלי משרדי הממשלה, אתה מבין שמה שחשבת שזה ספין, זה ספין בריבוע. לא יכול להיות, מדובר בצורך בעשרות רבות של שותפי סוד. עבור מי? עבור מה? מי הסתכן בהלכת לכלא כדי מה לעשות? מה הוא יכול לעשות עם החומר הזה? דבר השני, סוף, סוף, 26 שמות. מה יותר פשוט מלבדוק? אפשר לקחת אחד-אחד ולבדוק בלוגים של המערכת היה או לא היה. קורה דבר מדהים, כי
הציבור, או חלק גדול מהציבור, או מה שאנחנו רואים ברשתות החברתיות, לא מאמין למשטרה. אני רוצה להזכיר שמשטרת ישראל נחבטת מזה כמה שנים, עם אמירות מאוד מאוד קשות שפוגעות באמון הציבור במשטרה. למען הצדק צריך לעשות דבר אחד. צריך סוף סוף לחקור את החוקרים. מצד שני, בעקבות התחקיר, הציבור כן נחשף לעובדה שהמשטרה משתמשת בתוכנות ריגול מבית היוצר של חברת NSO, מה שלפני כן היא הסתירה. למען הסר ספק, פדופילים זה אזרחים. רוצחים הם אזרחים. וראשי ארגוני פשיעה הם גם אזרחים. האם יעלה על הדעת שלמשטרת ישראל לא יהיו כלים לטפל באזרחים? עד רבה, אז למה להגיד אנחנו לא משתמשים בפגסוס? רק שנייה אחת. משום מה, אחרי פרסום התחקיר, לאלשך חשוב לומר את הדברים הבאים. אין פגסוס למשטרת ישראל, למען עשה ספק. משטרת ישראל לא עושה מה שהחוק לא מאפשר לה. מה זה אומר שהיא לא עושה? זה אומר שהיא לא קונה אמצעי שאיננו יכול להיות צמוד לפרשנות החוקית המחייבת את משטרת ישראל. כך שאף אחד לא יאשר לה לקנות כלי שקוראים לו פגסוס, שמאפשר לעשות דברים שאסור לעשות על פי החוק. אלא אם מישהו יעשה דיזיין ספציפי שמתאים לחוק, על פי הפרשנות המחייבת את משטרת ישראל, ורק את זה הוא יודע לעשות. ולכן ההבדל בין הכלי המשטרתי, שהוא גם של NSO. והוא בעצם פגסוס, רק שהוא פגסוס. לא, הוא לא פגסוס. כי לשים אותו ליד פגסוס זה כמו לשים קיה קטנה ליד איזה פורש ולהגיד זה אותו דבר. לא, זה לא אותו דבר. במילים אחרות, תוכנת הסייפן היא למעשה מעין תוכנה מנוונת של הפגסוס מאותו בית יוצר, חברת NSO. בעוד הפגסוס יכול לשאוב מרחוק את כל תכולת הטלפון וכל ההתכתבויות הקודמות שבו, תוכנת הסייפן יכולה לצוטט לטלפון רק מיום קבלת הצו, עד סוף התקופה שאושרה בצו שופט. מה יותר פשוט? מלבוא ולהגיד, כן, אנחנו משתמשים ברוגלה מבית היוצר של NSO, זו תוכנה מנוונת, בלי היכולות של פגסוס המפורסמת, וככה היו פותרים את העניין הרבה יותר מהר. אתה לא רוצה לתת ציון, אני לא נמצא בתוך המשטרה, לא הייתי חלק מהדיונים, גם לא ידעתי מה הולך לקרות, אז לצורך אני לא רוצה לתת להם ציון. אבל אני אולי מבין, שהיה ניסיון להסתיר את השימוש. את השימוש. אני מבין גם למה. קודם כל, עניינית, אין לנו שום עניין שעבריינים ידעו במה משתמשים. והחשיפה הזאת בעצם שיחקה לידיים של העבריינים. אתה חושב שזה גרם נזק? חד משמעית. חד משמעית. ברור לחלוטין שכרגע הילדים שלנו יהיו פחות מוגנים מפני פדופילים. נקודה. מי שלא מבין, כי הדיון הציבורי מתחיל לשאול מה מותר למשטרה ומה אסור למשטרה ובמה היא עושה שימוש ובזנאים היא עושה שימוש. לעשות, תראה, צריך לבדוק, צריך לבדוק את גבולות הכוח, את גבולות ה... אני לא, חס וחלילה, לא אמרתי. בסופו של דבר, אני מדבר על מבחן התוצאה. מיד לאחר הפרסום בכלכליסט, עולות מכל עבר קריאות להקמת ועדת חקירה. אנחנו נדאג לבדוק את העניין בצורה שקופה, מעמיקה ומהירה. איש אינו חסין מבדיקה וחקירה, זו פרשה חמורה שמעיבה על הדמוקרטיה הישראלית. החלטתי להקים ועדת בדיקה ממשלתית שתחקור לעומק את הפגיעה בזכויות האזרחים. אפילו המפכ"ל קובי שבתאי, שיודע שהטענות לא נוגעות לתקופת כהונתו, קורא להקים ועדה בראשות שופט. המפכ"ל קפץ מיד אחרי הפרסום של אותו בוקר על ה-26 שמות, ואמר להקים ועדת בדיקה בראשות שופט. מה דעתך? שוב, אני לא מחלק ציונים. אני חושב שהייתי מנהל את המשבר הזה אחרת, ובואו נעצור כאן. בעצם האמירה הזאת זה הייתה הבאה של חוסר גיבוי כלפיך, כלפי הגף החקירות? אני חושב שבסופו של דבר, האחריות לנהל, לפקד על המשטרה, על תוצריה שמתגלגלים מהעבר, על התוצרים שימשיכו עוד קדימה לקדנציה של זה שאחריך, היא אחריות כוללת, ככה מרחיבה, ככה אני תופס את זה. כעבור תקופה לא ארוכה, דוח של משרד המשפטים קבע שממצאי תחקיר כלכליסט אינם נכונים. נכון להיום אין שום ראיה שתומכת בסיפור המרכזי של העיתון בדבר מסעות הדייג של המשטרה ללא צו שופט. אבל תקלות ביישום התוכנה התגלו בהחלט. מהממצאים שעד כה עולים שבאמת לשלומו פילבר, עד המדינה, היה צו, אבל המשטרה חרגה מהצו. הסתבר שבחקירת פילבר, הרוגלה שעבה יותר מידע מזה שהתבקשה. אנחנו צריכים לחכות למשפט פלילי
שמתנהל נגד ראש הממשלה, כדי לגלות שהתקלה הזאת יושבת על עד מדינה, מי שהיה חשוד מרכזי בפרשה הזאת, שלמה פילבר. יש פה בעיה. אין בו בעיה. הבעיה היא בהחלט בעיה משפטית שצריך להסדיר אותה, או צריך לסדר אותה אחרת. כן, אבל תחשוב שאנשים בבית שגם ככה, בסיפור כזה שכל כך אמוציונלי, כמו משפט ראש הממשלה, חקירת ראש הממשלה, אני לא צריך לספר לך, כי אתה חווה את זה על בשרך. לו זה תלוי בשוטר שעושה משהו לא נכון, אני מסכים איתך לגמרי. כשזה איננו תלוי בשוטר, והוא לא מעביר את זה לחוקרים, הוא פועל בידיים סופר נקיות. יש תקלות. זאת אומרת שהתוכנה הזאת שמשתמשים בה, היא תוכנה שמוציאה יותר מידע ממה שמבקשים ממנה, והדבר הזה הוא, ראשית, הוא בעייתי, זה לא במסגרת הצו. ראשית, תוכנה ותקלות זה הולך ביחד. אבל יש צו שופט. הכל בסדר. ולכן אם, אני מניח שאין אזרח, כן? שלא מתייאש לפעמים מחבב ומדליק, נכון? כל החיים שלנו זה תהליך של דיבאגינג אחד שלם. כן, אבל אולי זה בכל זאת חיים קלים מדי. אולי היה כדאי, בתיק כל כך רגיש וכל כך מורכב כמו תיק נתניהו, לוותר על השימוש ברוגלה, לדוגמה. יכול להיות. קודם כל זה... אולי נותן גדול? זה יפה מאוד כחוכמה שבדיעבד, בסדר? זה בהחלט דיון שמעניין, כי צריך לראות מה שנקרא תוצאה, מה הרווחנו, מה הפסדנו. יותר הפסדנו. אבל צריך לומר, דבר, ההחלטה להשתמש בכלי כזה או בכלי אחר, היא החלטה מקצועית. ואתה ידעת בזמן אמת שהם... לא מפני שזאת שאלה שנדונה בתוך חטיבת הסיגין, על ידי אנשי מקצוע. העניין רחוק מלהיות פשוט, החוק לא תואם את הטכנולוגיות המתקדמות, ויש ויכוח ברשויות אכיפת החוק, מה היה בדיוק תהליך האישור של השימוש ברוגלות. למיטב ידיעתנו, היועץ לא נתן אישור מפורש להפעלת מערכת פגסוס, זו לא בקשה שהובאה בפנינו. זה לא בסדר. קודם כל, אני תוהה על הניסוח של המשפט הזה, מפני שאני מכיר את הליכי הבקרה שהיו מוצגים בפניי בצורה שיטתית, איטית, ונחתמים על ידי. ומועברים בעצם למשרד המשפטים, אז אני לא יודע למה היא מתכוונת. אתה עוקב אחרי משפט נתניהו? כמו אזרח ממוצע, בוא נאמר ככה. אני בסך הכל, את רוב הדברים אני מכיר. יש דברים שמסקרנים אותי, או כי לא נחשפתי אליהם, כי זה לא היה בחומרים שקראתי באדיקות, כדי לדעת שיש פה תיק באמת. ושהמוצר הוא מוצר שאנחנו יכולים ללכת איתו לבית משפט, או לפחות לפרקליטות. בחומרים שקראת באדיקות באותה תקופה. כן. כן. אתה ראית את אותו תרגיל שעשו עם אותה מקורבת לניר חפץ? לא, המדובר באותו אירוע ידוע שבו החוקרים הטילו אימה על ניר חפץ בזמן חקירתו, ואמרו לו כי חיה וחיי משפחתו הולכים לעבור טלטלה. וזאת תוך שהם חוקרים מקורבת אליו, ואף דואגים שהוא יראה אותה בחדר החקירות. חקירה זה לא קייטנה. כמובן, יש כללים של המותר ושל האסור. עדיין, גם בתי המשפט מבינים שחקירה כזאת, ללא מניפולציה, כן, קשה מאוד להביא תוצאה. זה מלווה באמירות קשות של החוקרים ואיומים, אנחנו נטיל עליך פצצה בימים הקרובים. המקום של זה זירת... מציגים לו את המקורבת. המקום של זה זה זירת בית המשפט. עזוב את העניין הזה, קביל, לא קביל, משפיע על המשפט, לא משפט. חפץ חתם על הסכם עד מדינה מרצון מלא. האם הדבר הזה ראוי? האם הדבר הזה כדי לגיטימי? כדי שאני אדע לתת לזה את הציון... מבחינה ערכית. רק שתי אחת, מהזווית שלי, כן? אני צריך להכיר את כל העובדות. ובמקרה הזה... אמרת שאתה מכיר את הכל. לא, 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 אמרתי שאני... שאתה מכיר את כל ההודעות. הדבר לא עומד בפני עצמו. יש מטרה ויש אמצעים. וצריך לשקול את המטרה, את האמצעים האפשריים להגיע אל המטרה, ואז לשאול לה, ראוי, לא ראוי. כי האמצעי שיפה... אתה אומר, תיאורטית, שימוש במניפולציה כזאת הוא לגיטימי. זה מה שאתה אומר לי. אני אומר עוד פעם, כן, תיאורטית, כן. ובחזרה לסיפור הרוגלות. אלצ'ך חטף הרבה אש מאז השתחרר מהמשטרה, אבל המתקפות שהגיעו בעקבות התחקיר קשות לו במיוחד. כולם הניחו שזה נכון. עכשיו, מה זה כולם הניחו? תקרא את הכתבות בחול. ותקרא איך הוא שחרה משטרת ישראל. ורוני אלשיך בתוכה. כן? הוא בראשה. ובסופו של דבר, כשמורחים אותך בזפת ונוצות, בוודאי שזה עושה פגיעה. אתה מתכוון להקיש תביעה בנושא? כל האופציות נבחנות. לאחר שהוברר שמדובר בשקר, לאחר שהוברר שמדובר בספין, לאחר שהוברר שמדובר בסיבוב שעשו על כלכליסט, הייתי מצפה שהאחריות של כלכליסט תהיה לחשוף מי זה שהטעה אותם. אתה מגן על מקורות ששיקרו אותך, הטרילו
את כל התקשורת הישראלית, הטרילו את כל מדינת ישראל במשך חודש. אתה מגן עליהם? קשה לך יותר להתווכח שחלק מהמידע שהמקורות נתנו לכלכליסט הוא מידע אמת. כלומר, משטרת ישראל בניגוד למה שהיא... שלוש עובדות נכונות הם אמרו. אחד, שיש דבר כזה משטרת ישראל. לא. שתיים, שיש דבר כזה שנקרא NSO, ושלוש, שיש תאריך כזה שנקרא 18 ראשון. לא, אני חולק עליך... לא מצאתי איזו עובדה אחרת. לא, אני חולק עליך. לראשונה נחשף שמשטרת ישראל משתמשת בתוכנת פגסוס, אתה לא קורא לזה פגסוס, נקרא לזה תוכנה מנוונת סייפן, אני מבחינתי זה אותו דבר. מחיאות כפיים צריך על דבר כזה? שמישהו חושף כלי שאמור להגן על אזרחי ישראל. יש תקלות. רגע. יש תקלות. רגע, הוא לא חשף אף תקלה. אלצ'ך לא אומר את הדברים למצלמה, אבל הוא משוכנע שנפל עם זימה שרקחו אלה שרוצים לפגוע בו ובמשטרה בעקבות החקירות הרגישות שניהל, או ליתר דיוק, חקירה רגישה אחת. רודפים אותך עדיין בגלל היותך מפכ"ל כמי שנחשב שנותן גב לחוקרי המשטרה בתקופת חקירת נתניהו? האם רודפים אותי? בעליל, זה ככה ניכר שרודפים אותי. אני מתעקש לא לתת לדבר הזה פרשנות, ככל שזה נשמע מגוחך שאני לא נותן לזה פרשנות, אבל אני מתעקש לא לתת לזה פרשנות, כי אני חושב שכרגע זה לא תפקידי. האם זה תפקידך? כן, אתה פרשן. רוני אלצ'ך, תודה רבה. תודה רבה לך. מכלכליסט נמסר, תחקיר כלכליסט חשף את השימוש החשאי הנרחב שעושה משטרת ישראל ברוגלות פולשניות של NSO נגד אזרחי המדינה ללא סמכות חוקית. זו אחת החשיפות החשובות ביותר של פגיעה בפרטיותם של אזרחים על ידי הגוף שאמון על שמירת החוק. הניסיון של המפכ"ל לשעבר רוני אלשיך להכפיש ולערער את התחקיר לא יפגע בחשיבותו. טוב תעשה המשטרה אם תבין שמחויבותה הראשונה היא לציבור האזרחים, לא להגנה על כבודה בכל מחיר, לכן ראוי שתערוך בדק בית פנימי יסודי וגלוי, במקום שנציגיה ימשיכו לנסות לפגוע בעיתון ובכתביו. אנחנו עדיין מקווים שחקירה עצמאית ויסודית תגיע לחקר האמת.